בחוץ, ומסתבר שגם פה, גם אתמול נמצאו בקבוקים בחדרך, וגם היום הפיגנתי. אתמול? כן. אין כוח לעבוד. אין כוח לעשות כלום. כלום, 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 אין לי כוח, אין לי כוח לעשות אפילו מבואות, אין לי כוח, אין לי כוח לעשות כלום. את מבינה שאם לך אין כוח, אז גם לנו אין כוח. לי יכול להיות כוח, אם לך יש כוח לעזור לעצמך, אני לא יכול להמציא את זה. מאיפה אני אמציא את הכוחות האלה? אני יכול לדחוף מי שרוצה לחוץ קדימה, ללכת קדימה, לזחול. כל השכנים, כולם אף שאני גר החרדים, הם יודעים להכיל רק אנשים שהולכים בתלם שהם רוצים שהם ילכו. אני מעדיפה כמה שפחות לבוא הביתה, ולא טוב לבוא הביתה.